היא השתתפה בתוכנית זמר לשריון עם גבי ברלין ושוקי פורר, מי שיהיה בהמשך ראש עיריית רחובות. כשערב אחד נערכה מסיבה למפקדי החיל, ביקשו ממנה לנגן משהו. היא נגנה משהו. אישה שלא הכירה ניגשה אליה, החמיאה לה על המנגינה, והוסיפה שכדאי מאוד להתאים למנגינה מילים. נורית שאלה מישהו מי האישה הזאת. התשובה הייתה פידבק. התשובה הייתה נעמי שמר. לאחר שהשתחררה, ביקרה נורית יום אחד בקיבוץ כפר מנחם. גם כאן התיישבה ליד הפסנתר בחברת הילדים ונגנה את אותה נעימה. עכשיו אנחנו מגיעים לחבר הקיבוץ, אורי שלנו. הוא ניגש אליה, גם הוא החמילה על המנגינה. נורית לא שאלה אף אחד מי האיש, ואורי אמר שהוא ישמח מאוד להתאים למנגינה מילים. מבצעים המקוריים של השיר, לא רבים יודעים את זה, אני חושב, היו חברי שלישיית שריד, אבל מי שהפכה אותו ללהיט הייתה חווה אלברשטיין, מאז הקליטו וביצעו אותו זמרים רבים רבים. עד עכשיו הכל נכון, נורית? לא. קודם נורית תגיד, ואחרי זה אתה תגיד. זה נכון, נורית? זה רחוק מדי כדי להגיד, אבל החלק הראשון, כל מילה בסלע, וכל הפרטים באשר לביקור אצל אורי אסף, יש לו זיכרון יותר טוב ממני, אז לכן אני סומכת שהכל... אוקיי, את נשמע עכשיו מאורי. נורית, לא רק שלא סתם ניגשתי אליה, נורית התקשרה, אמרה שיש לה מנגינה חדשה, הזמנתי אותה לבוא אלינו, היא ישנה אצלי ואצל בתיה, אשתי שנמצאת, היא ישנה אצלנו בצריף, את זוכרת את זה? ממש לא. ישנה אצלנו בצריף. שמת לב מה שהיא אמרה, ממש לא. היא אמרה לא. אמרתי ממש לא, מעולם לא היה לי זיכרון. זה לא שפעם היה לי והיום פחות, מעולם לא הייתי בעלת זיכרון טוב, זה ניכר בשיעורי ההיסטוריה, אבל אורי יש לו זיכרון נפלא, כל מילה שלו בסלע. ובערב היא התארחה אצלנו, ובערב הלכנו למועדון של חברת הילדים, ושם היא ישבה ועל הפסנתר ונגנה במשך 3/4 שעה את המנגינה, ואני כתבתי את השיר, ומכיוון ומול זה היה בחודש שבט, כשהגשם ירד ככה וזה, והייתה שם שקדיה פורחת לבן ענק, אבל כיוון ששקדיה לא התחרז לי עם המילים, אז הפכתי את זה ללילך. אז עכשיו שמענו את הסיפור. כל מילה בסלע. ססי, בבקשה, פרח הלילך. ותרשו לי גם לומר כמה מילים טובות לאקום. אני חושב שהמפעל הזה, בשביל האנשים שהם מחוץ לאקום, אני חושב שהמפעל הזה שלכם, שאתם עושים למען היוצרים שלכם, הוא מפעל נפלא, מרגש, ואני שמח מאוד להיות כאן. תודה רבה. ולא נשאף לאור כוכב, אין לי ולך יש כל אשר נשאר, גם בלי מילים נדע זאת כי נוהר. היום אולי נדחת כסרקן, ולא נזכור כי סוף לכל זה המשאול שבו נוחות רגלי בשני קצותיו הדשא לא ייבור. שוד כי נועב כי ליברה, די בלי מילים שהם מעל אשר אינם יודעים לומר אחר. כמה יפה עולה החבילה, עם יד ביד ועוד נלך, כי רוח תפור בחשכה
השם רק במקום בו לא שמעו את שמי היום עולה נדחה בו השלכת ולא יוכל לבוא הסתם דרכים רבות אין לאביב ממלכת אם רק אותם כל חיוכם יאמר שותקים נוהגים אליו די בלי מילים שאין באלה אשר אינם יודעים לומר אחר כמה יפה פורן החלילה כמה יפה פורן החלילה Thank you.